אנחנו נשואים כמעט 30 יום לפני חג החנוכה. ידוע מפורסם מה שחז"ל אומרים, 30 יום לפני החג צריך כבר להתכונן. נו, צריך להתכונן לחנוכה. ונראה פה טבלה מעניינת שמלמדת אם באמת נתכונן כמו שצריך, אז אולי נצטרך כבר למשיח לגאולה לחנוכה. עם טבלה מאוד מעניינת, כפי שנראה במרכזה פעם אחת בתורה, חנוכה תשפ"א, וחוצה זה בעת תשפ"א. סטטיסטיקאי אמר לי שהסטטיסטיקה שדבר כזה יקרה, אפילו לא שייך לעשות חשבון, רק צריך שכל, common sense, שפעם אחת יהיה משפט, פעם אחת שהוא חנוכה תשפ"א, ומינימלי בכל התורה, בעת תשפ"א, שזה משתלב איתו, יצא לחשוב שכל התורה כולה, בדיוק כאן, מופיע בתשפ"א, עם חנוכה תשפ"א, כמובן שהחוק להיות מקרה. כשמדברים על חנוכה, כדאי לראות משהו מעניין, מפורסם, שחנוכה, מדליקים שונת ימי חנוכה בראשי תיבות משיח, מה שמרמז בסגולות המיוחדות של חנוכה למשיח, 8 המספר שמסמל את המשיח מעל הטבע, מעל 7, כן, 8 מסמל את הנשמה, מסמל את השמן שצף על המים, על החומר, כן, זה החנוכה. אם כן, זמן מסוגל, כמובן, כפי שהיה בימי מתתיהו. אם כן, עוד גימציה מאוד מעניינת ואקטואלית, ימי חנוכה, ימי החנוכה. שכותבים את ימי החנוכה במילוי אותיות, כמו יוד, יוד ודל, מם, מם, עוד פעם יוד, יוד ודל, אי, חט, נון, רב, קף, אי, זה המילוי בעצם הכי מלא של האותיות, כן, שלוקחים את ה-A 10, עוד פעם A 10, ואת הוו, וו יוד וו 22, בכל זאת מילואים של יוד, שיש את גם השמעות על פי הקבלה, ידוע. בכל זאת, המעניין ביותר שהסיכום של הגימטריה של ה- אותיות האלה, 786, שזה אותה גימטריה של אי צפשין פ"א. נו, מקווה שמת ימי החנוכה של אי צפשין פ"א, שהשנה שלנו, יהיו, באמת יהיו משמעותית ביותר. אם כן, מה אנחנו רואים פה בטבלה שלא ספק היא רחוקה מלהיות מקרית? אם כן, פעם אחת בתורה חנוכה צפשין פ"א ואי צפשין פ"א, ויחד עם זה, מופיע פה תשובה שלוש פעמים. תשובה כל 8 אותיות. קשור לחנוכה, כן? גם 8 ליומן. שיביא את הקץ, כמובן, שהתנאי הוא שמעת ועשית את החוקים האלה, כמובן, שמירת המצוות. התשובה, כפי שרמב"ם אומר, אין ישראל נגאלים, אלא בתשובה. הוא כבר הבטיח תשובה. תורה שיעשו תשובה. נו, מה יביא את ישראל? אם זה הקורונה או איראן, מי יודע. בכל זאת המציאות היא תשובה שתביא לקץ, זכות שמירת המצוות החוקים, ומופיע פה תשובה עוד פעם, לא יאומן, מופיע פה תשובה עוד פעם, אתם רואים תשובה עוד פעם, ותשובה עוד פעם, שלוש פעמים תשובה, לא, מתאים לשלושת התנאים של התשובה, חרטה, מוח, וידוי בלב ושינוי מעשה, כן. נמשיך הלאה ונתבונן בטבלה הזאת, ממש רואים פה את המשיחים, משיח השם אלוקיך, ויש פה בן ישי, בן ישי, ואפילו בן דוד יש פה, דרך אגב זה לא כל כך שכיח שבן דוד, באיזה דילוג שיש, יופיע עם בן ישי ביחד כמובן. מופיח פה עוד משיח, דרור, אותו דילוג, מה? כן, דרור ילעס, כמובן, דרור,
אומות העולם, צרות, זה מה שהמשיח יביא לנו, כן? כל הזמן שמעניין ביותר אמרנו שיש פה תופעה של חנוכה צו שימפי א', פעם אחת בתורה. בעת צו שימפי א', ההופעה המינימלית בכל התורה. כל זה מאפשר לנו שגאול יגאל בזכות השובה. אם כן, טבלה מעניינת, ונקבל באמת שהחנוכה הזה, תו שימפי א', יביא לנו את הגאולה, את המשיח, שאותו מה אנחנו צריכים מאוד. אם כן, טבלה ללא ספק, מי שאמר לי, יש סטטיסטיקה, שאלתי אותה, מה הסטטיסטיקה של מינימלי בתורה של חנוכה תו שימפי א', יבוא עם מינימלי, בתורה של בית תשפ"א. אמר לי כבודו, אני לא צריך בשביל זה סטטיסטיקה, צריך קומן סנס, שכל, לראות שהתופעה הזאת צריך רחוקה בלהיות מקרית, וכמובן ההופעה של כל הדברים עם תשובה שלוש פעמים, עם משיח, לא, רחוק להיות מקרי. כן ניתן השם, באמת שנזכה, נזכה למשיח השם אלוקיך, בן ישי, בן דוד, ושתהיה גאולה אמיתית, גאול יגאל, לא גאולה גשמית ורוחנית, גאול יגאל. כן, טבלה חשובה, אקטואלית מאוד, לקראת החנוכה, באמת כדאי להתכונן. 30 יום לפני, כדאי כתוב בספרים, 10 ימים, לבניין השכל, הבנה שכלית, 10 ימים, ללב, ו10 ימים למעשה, לא. אם כן, תקופה מעניינת, שנה מעניינת, ובתקווה באמת שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.